שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילה, אני פה עם התחזית האסטרולוגית העולמית ליום חמישי, 21 לינואר 2016, היום הערך עדיין בתאומים, הוא כבר עובר לסרטן אחר הצהריים, אבל בבוקר לפני שהוא הופך לירח שחור, זה זמן חשוב, אנחנו יכולים לנצל אותו, קודם כל יש מולות לוונוס, הרבה עניינים של סיפוק, הרבה עניינים של מערכות יחסים והרבה עניינים של כספים, ובכלל היום הזה מדבר לא מעט על כספים, מדבר על זה שאנחנו צריכים להביא את ה... את האוכל הביתה במובן מסוים, שאנחנו צריכים לוודא שהשבוע הזה נגמר עם איזושהי תחושת סיפוק ממה שאנחנו הצלחנו לעשות בו, והבוקר הזה הוא זמן מצוין כדי לעבוד על זה קשה. יש גם משולש לקרס, אותו כוכב שאחראי על שפע בתוך החיים שלנו, זה נהדר, למרות שבאמת יש לנו אופציה חיובית להצליח במשימה הזאת היום בבוקר, אבל החל מ-10:30 הירח הופך להיות שחור, אנחנו כבר צריכים לדאוג הרבה יותר לטקטי ופחות לאסטרטגי, וזה ככה ממשיך עד השעה 3:30 אחר הצהריים, ואז הוא נכנס לסרטן ועושה כל מיני אספקטים הרבה יותר רגישים בשמיים, אז מהבחינה הזאת אפשר שנגמור לעבוד מוקדם היום, לא יקרה שום דבר רע אם זה יקרה. אני רוצה לברך את כל הדלעים שהגיע זמנם ליום ההולדת עם השמש שנכנסה לדלי, האנרגיה האורנית חוגגת בשמיים, כרגע, ובאמת זה הזמן של כולנו לחשוב קצת מחוץ לקופסה, לחשוב באופן שונה, להמציא את עצמנו מחדש, להתקדם הלאה, לא להביט לאחור, בהרבה מאוד מובנים, ולחבק את ההרפתקה ולהישאר מאוד מאוד גמישים בקשר לאפשרויות שיכולות לצוץ משום מקום. מרקורי, כוכב התקשורת שלנו עדיין בנסיגה, הוא במרובה לאורנוס, הזכרנו את זה בימים האחרונים, הוא נצמד לפלוטו, התקשורת שלנו מאוד אינטנסיבית, לשים מאוד לב למילים שאתם אומרים ואיך אתם אומרים אותם. בימים האלו זה יכול ליצור שינויים פחות חיוביים. זהו, שיהיה לנו יום מצוין, ואני מזכיר, אני רק החזאי, מה אתם תעשו עם האנרגיה הזאת? בידיים שלכם, נתראה מחר, להתראות.